היי, אני יעל מסטודיו קלרה. אנחנו נלמד היום איך מייצרים אפקט של דמות מעושנת, דמות אדם, אישה, שיוצאים מתוך עשן בשילוב מושלם. אתם הגעתם למקום הנכון בשביל ללמוד בו כל דבר שאתם רוצים לגבי קנווה, איך לעצב עם קנווה, איך להשתמש בה, איך להכיר אותה. איך לנהל את כל התכנים שלכם שאתם מעצבים בקנווה, זה בדיוק המקום הנכון, וזה גם הרגע שלי לבקש מכם לעשות לייק לסרטון, וכמובן להירשם לערוץ ולהמשיך להיות מעודכנים. אני מאוד אשמח לשמוע מכם אם אתם רוצים ללמוד משהו חדש, ואשתדל כמובן להעלות את זה כמה שיותר מהר, בשביל שתוכלו ללמוד כמה שיותר. זמן שווה כסף, והזמן שלכם יקר לנו, אז בואו נתגלגל בחזרה לסרטון. בשביל שנוכל לעצב את העיצוב שלנו, של דמות מעושנת שיוצאת מהעשן, אנחנו נבחר בסוג מסמך. אני כבר בחרתי בפוסט לאינסטגרם, או פתחתי פה פשוט את המסמך. והדבר השני שנעשה זה נבחר לנו את האלמנט שממנו יצא לנו העשן, שהדמות המעושנת שלנו תעלה ממנה. אני בחרתי לי פה כוס קפה כבר מראש, כי אני יודעת שאני רוצה לעשות את הפוסט ליום ראשון בבוקר, אז אני אעביר לי את זה לפה. אפשר גם לבחור מנורת ג'יני כזאת, היא מגניבה נורא, ולגמרי להשתמש גם איתה. הדבר הראשון שאנחנו נעשה זה אנחנו נלך לעריכת תמונה ונסיר ממנה את הרקע. אני רוצה רק את הכוס קפה. למי שאין קנווה פה ולא יכול להוריד את הרקע עם קנווה, בסרטון הקודם הראיתי איך אנחנו מסירים רקע גם עם קנווה, אבל לא רק. הראיתי שם גם אפשרות להוריד רקע עם דרך פלטפורמה שונה, חיצונית אחרת, חינמית לחלוטין, ויש שם גם את הקישור בתיאור של הסרטון, תמצאו גם את הקישור לאותה פלטפורמה. למי שיש, אני מאוד מציעה להשתמש כבר, למי שיש כאן בפרו, אני מאוד מציעה להשתמש פה כבר במסיר הרקעים הפנימי. אני כבר הסרתי, אני אלחץ על החל, וזה ישמור לי את זה. אני אקטין את זה קצת, או אפילו יקטין את החלק הזה שלי יותר נוח לעבוד איתו. אוקיי. והדבר הראשוני שאני עושה, אני רוצה לשנות את הרקע שלי לרקע כהה, בשביל שיהיה קל לדמות לבלוט החוצה, גם לכוס שלנו, אבל בעיקר לאפקט שאנחנו רוצים לייצר, מכיוון שאני לא רוצה לבחור בשחור לגמרי. בגלל הקפה גם בא לי להזכיר את הצבע של הקפה. יש איזשהו חום שאני ממש ממש אוהבת, שגיליתי אותו כשהצבתי ל-7 Generation של אגר קדמי, את הקולקציה האחרונה שלה שהיא עשתה. הצבנו לה, עשינו מיתוג מחדש, ועשינו שם רקע לאחד השלטים שלה בצבע חום כהה. אני ממש אהבתי את הצבע הזה ושמרתי לי אותו, אז אני גם אלחץ לי פה, אני אכתוב לי אותו פה, 302205, אני ממש אהבתי אותו. הוא מין חום כהה כזה, ולכן אני ממש אהבתי אותו, הוא מין חום שוקולדי. הדבר הבא שאנחנו נעשה זה פשוט לבחור תמונה של איזושהי דמות, הדמות שאנחנו רוצים שתצא לנו מהעשן של הקפה הספציפי פה. האלמנט שלנו זה מהכוס קפה. בואו נלך רגע להעלאות, כי אני הורדתי מקודם איזושהי אישה מהממת פה, אני ממש רוצה להשתמש בה. אני מעודדת אתכם להשתמש בתמונות לא רק של נשים לבנות, אנחנו אוכלוסייה רחבה,
אם אתם פונים לקהל רחב, אני מאוד ממליצה לבחור בתמונות מגוונות. אנחנו שוב נלך לעריכת תמונה, נסיר גם מפה את הרקע. שוב, למי שאין כאן בפרו, יכול לגשת ל-Remove BG, ובסרטון הקודם יש שם את הקישור. גודל של האישה הזאת מצוין. בשביל לייצר איזשהו מצב שהיא תראה באמת, הדמות תראה מעושנת יותר, כי צבעונית זה פחות יסתדר כאן עם הדבר הזה. אני אלך לאפקטים, אוקיי, כשאנחנו מסתכלים על זה פה אנחנו נלך לערוך תמונה, ובעריכת תמונה יש לנו פה המון מסננים, זה סוגי מסננים וכלים של אפקטים שונים. אני אלך בעברית זה נקרא ערבוב צבעים, סליחה, ואני אלחץ על מרמלייד, ואני אכנס לפרמטרים של מרמלייד, ואת הגוון אני אקח עד הסוף למעלה, את הרוויה אני אוריד לאפס. הסיבה היא בגלל שאני רוצה להוריד את הצבעים ולייצר פה איזשהו מצב מעושן. אני עושה החל, ועכשיו אני רוצה להיכנס עוד פעם לערבוב צבעים, והפעם אני אכנס לגלו, שוב אני אכנס לפרמטרים, את הכוח, הדברים האלה משנים למעשה את כל התאורה, האור שבתמונה, ולכן זה גם משנה את הנראות שלה, ואנחנו רוצים לייצר, כמו שאמרנו, אפקט מעושן. את הכוח אני אקח עד הסוף קדימה, את הגודל אני אשנה אפס, סליחה, ואת החיתוך אני אשאיר על חצי. זה נותן לי פה איזשהו אפקט אני אפילו אוריד טיפונת מהחיתוך, כי אני רוצה שזה ייתן טיפונת מראה מעושן כזה. אתם צריכים לשחק עם התמונה שלכם, זה תלוי בתמונה שלכם, ולכן זה ישתנה מתמונה לתמונה. כרגע אני אוריד את זה ל-0.33, ואני אעשה את זה פה החל. מכיוון שאנחנו לא צריכים את כל התמונה, אנחנו רוצים רק את החלק העליון שלה, אנחנו נחתוך אותה. אני אעשה אותה ככה, בגודל הזה בערך. היא גם ממש תתאים לנו לג'יני, אגב. זו אישה יפה. אחרי שחתכנו את התמונה, אנחנו יכולים לראות שהחיתוך מייצר לנו פה איזשהו קו מאוד מאוד חד. אנחנו רוצים להוריד את הקו הזה, ולכן אנחנו נלך לאלמנטים, ואנחנו ניכנס לאלמנט שנקרא gradient, הנה כבר כתוב לי פה כהשתמש של gradient that fades into transparency, שהוא הופך להיות גם שקוף. אני אשתמש בגרדיאנט הכחול הזה, אתם יכולים להשתמש גם באחר, יש פה גם חינמים, זה לא באמת משנה, אני אהפוך אותו, ואני רוצה שהוא יהיה לי בצבע של הרקע, כי אני רוצה לשלב את התמונה עם הרקע. אני אלך לפה, אני אחליף לו את הצבע, אני אשתמש בדוגם הצבע, אני אשתמש בצבע של הרקע, אני אשים אותו ממש איפה שהחיתוך של הגוף, ואם אתם תראו עדיין רואים פה את החיתוך, אז אני אגש אליו ואני אשכפל אותו, אפילו 3 פעמים, ואני אתפוס גם את התמונה וגם את 3 האלמנטים החדשים שהוספתי, אני אלך למיקום, אני מרכז אותם אחד לשני,
שכולם יהיו לי באותו גובה גם. מעולה לי. אני אקטין את זה טיפונת, שזה יראה טיפונת יותר טוב ביחד. מעולה. ואני חוזרת לאלמנטים, והפעם אני רוצה לבחור לי אלמנט בשם Blurry Color. כבר כתוב לי כי השתמשתי בזה קודם. אני כמובן לוחצת על הגרפיקות, ואני אחפש לי איזשהו אלמנט שיתאים לי גם בצבעים. אני לא רואה פה כרגע, אז אני אקח פשוט מהעליון את הלבן הזה. אמנם הוא הפרו, אבל אתם יכולים למצוא פה כזה גם חינמי. גם אם לא, אז אני אראה לכם בסרטון הבא איך מייצרים כזה דבר חינמי. הלבן הזה הוא לבן מדי בועט לי, ואני גם לא אוהבת את הצבע הזה, כבר הולך להיות לי הלבן בתוך העשן אחר כך, אז אני רוצה לשנות אותו. אני אלך לשני גוונים, ואני אראה אם יש לי פה איזשהו משהו נחמד. לא, אולי את זה, נגיד, לא. אני אכנס פה לפרמטרים, אני לא רוצה את זה כזה, אני רוצה שזה יהיה ממש כתום, כן, כתום הזה אני ממש אוהבת. אוקיי, עדיין, אני מאוד אוהבת שזה גדול כזה, אבל קצת גדול לי מדי, וזה גם חזק לי מדי, ואני לא רואה ככה את הדמות שלי, וזה כן מאוד חשוב לי. אז אני אגש לטרנספרסי, ואני אוריד את הטרנספרסי. 50, אפילו פחות. היה 45, לא, אני אוריד את זה אפילו עוד קצת. כן, 40, אני אוהבת את זה ככה. מהמם. הכתום הזה מסתדר לי גם עם החום, ועם החום של הרקע, אני אוהבת את זה ככה. מושלם לי. מעולה. השלב הבא שלנו, בואו נתפוס את זה. אני רוצה לקבץ את זה בשביל שזה לא יפריע לי אחר כך. וגם מה שאני אעשה כרגע, לא, אני רק אקבץ את זה. בעצם אני גם אנעל את זה בשביל שזה לא יזוז לי פה הדברים. והשלב הבא, לא יאמן, אבל הגענו לחלק הכי כיפי, שזה, אנחנו נלך עוד הפעם לאלמנטים, ואנחנו ניגש ונוציא, נחפש עשן, אפקט עשן. אנחנו נכתוב, אני פשוט לא זוכרת, smoke, כן, smoke effect, הנה הוא כבר נמצא לי למעלה. ואני אגש אפילו לעליון, לראשון שלי. אני בטוחה שאם תחפשו פה טוב, אז תמצאו פה עוד אפקטים של עשן שהם חינמיים. אפשר גם תמיד ללחוץ פה. ללא תשלום, בואו נראה מה יש לנו. גרפיקות. בואו נלחץ גם סטטי. הנה, יש פה כל מיני. אני פשוט מצאתי את זה קודם, אז יותר נוח לי לעבוד איתו. אני אשים אותו איפה שיוצא מהקפה, שזה יראה לנו אמין. ואני נכנסת, יש לי פה 3 נקודות. אתם רואים? כשאני לוחצת על 3 נקודות, יש לי אפשרות, אני רואה למעשה עוד
כל מיני דברים כמו מילות המפתח שזה קשור אליהם, אני יכולה לסמן את זה בכוכבית, ואז זה נשמר לי בתוך תיקייה של כוכביות, ויש לי אפשרות לראות עוד דברים דומים. אני אלחץ על עוד דברים דומים, כי העשן הזה הוא לא באמת מספיק לי, ואני אבחר לי פה עוד עשן, שיכול להיות לי כאן טוב. בואו נראה, אני ממש אוהבת את זה, יש פה זה גם דמות אנושית כזאת, כביכול זה נראה. וגם את זה אני אזיז טיפונת. כן, אוקיי. אז הנה, זה אני ממש ממש אוהבת, אבל כמו שאתם רואים, זה מכסה לה את הפנים. אז אני אוריד את זה. גם מפה. וגם מפה. אני לא רוצה שהיא תכוסה כולה, אני רוצה רק שיהיה לי פה סימן. את זה אני כן אשמור כי אני ממש אוהבת אותו. אני אסובב את זה קצת ואני אקטין אותו. היא תהיה פשוט מושלמת לג'יני בעיניי. ואני יכולה גם לשכפל ולהפוך, שזה יהיה לי גם לצד השני, אני אסובב את זה. אני עושה התאמה, קצת יותר מדי, אני לא אוהבת שזה בדיוק שווה אותו דבר הדברים. אני גם יוריד לזה קצת את השקיפות, שזה יותר מעניין. זה טיפונת, קצת משהו יותר ריאליסטי טיפונת, גם מפה אני אוריד טיפונת את השקיפות. אני רוצה לייצר לפה איזה משהו קצת יותר מעניין, שיהיה נחמד. אולי גם פה אני אעשה איזשהו משהו. טוב, זה מטריף, תודו. פשוט מטריף. אני מוסיפה לכאן שתי דוגמאות כדי שתוכלו לראות איך אפשר להשתמש באפקטים האלה. אתם מוזמנים להעלות את העיצובים שלכם, אני ממש אשמח לראות. תזכרו להירשם לערוץ כדי לקבל מידע על הסרטונים הבאים, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. ביי.